18/10/2025, יום לפני היום הולדת של נטע. סי פלאס. אירוע סאפ מכונן. מתרגשת? לא, זה רק בשביל הכיף, זה לא מתנה. סתם כי אני אוהב לבלות איתך. אוקיי, ואנחנו יוצאים לדרך. נטע, באיזה חוף אנחנו? איזה חוף של בת ים? מה? סי פלאס. מה זה סי באנגלית? מה זה סי באנגלית? סי זה ים. ומה זה פלאס באנגלית? פלאס זה לא בת ים. פלאס זה ארמון. בחוף ארמון הים. יש פה מלון שנקרא סי פלאס, לדעתי זה אחד מאלה אבל לא בטוח איפה, שהוא על שמו נקרא חוף הסי פלאס, ארמון הים. אני לא יודע, אני לא הייתי במלון הזה, אבל אם משרתים אותי כמו מלך, אני אשמח להיות בו. זה לא שלטון נטע, זה מלון, זה לא ארמון. זה מלון הארמון. זה לא באמת ארמון, זה מלון. או, סרגוס. מסלול הגישה של הסי פלאס. תראי נטע, יש שם שולחן. רואה שיש שם שולחן בים, תראה איפה שהגלים קטנים, תראה גלים קטנים באמצע הים? יש שם שולחן קטן, בואי נגיע אליו. אדם סלע אדם, חוף הסלע, זאת בת ים, זה הסי פלאס, הוא יש סלע שולחן, הבת היפה ביותר בעולם. הפלגת יום הולדת! נטע בת 8, אז מה אם תיפלי, הכל טוב. א', אתה צופי באופן טבעי כי העדשים צפים. דבר שני, את עם חליפת הצלה, את עם וסט הצלה, אז את לא יכולה לתבוע גם אם את רוצה. מקווה שהוא קשור טוב. אבל גם אם לא, את יודעת לשחות, אם את נופלת, את צוחה אליי. ואם אני מת, את צוחה לחוף. אם אני מת, את צוחה לחוף. אם אני חי, את צוחה אליי, זה הכל. זה ההנחיות באופן כללי בחיים. אם אני מת, לא אומר שאיך, אם אני מת, את צוחה לחוף, זה הכל. זה מה שצריך לדעת. זה החוק השלישי. אז נטע, מה החוק הראשון של הים? בלי פאניקה. בלי פאניקה. מה החוק השני של הים? הכל קשור. ומה קורה למה שלא קשור בים? נאבד. נכון. אבל אני אגיד לך, יש גם תוספת לחוק הזה. הכל קשור לא נקי, קרוב. הכל קשור ונתיק. במקרה שאנחנו נצטרך להשתתף. במקרה חירום, אני מנתקת. אז מה הכלל השני של הים? לא, הכל בים קשור ונתיק. וואה, תראי, יש פה סלע. תראי איך הוא מרים את הגל. לא, זה לא אוי ואבוי, אנחנו מביאים סלעים, אבל ספציפית לא עליהם. אנחנו פשוט לא רוצים שהסאפ יעלה עליהם. בוא נעבור את הנקודה הזאת. וואלה! גם התיק שלנו קשור נתיק, נכון מאוד. תראי איזה ראות נטע. תראי איזה ראות יפה, רואים את הסלעים מלמטה. אם תסתכלי למטה, רואה את הקרקעית, תראי איזה ים צלול. מה זה? זה ים כמו... זה נכון, אני מקשיב לדיווחי הראות של הבת שלי. צדקת. אני כבר למדתי מאמא שלך שאת תמיד צודקת. הנה תראה, אדם עומד על הים. הוא עומד על הים. איך הוא עומד על הים? איך הוא עומד על הים? לא עומד.
ומה עם אלה? הם לא עומדים על הים? כן, אז איך הרעות בים? או נטע, תראי, הנה דייגים. בואי נשווק את העמותה. כן, אבל אנחנו לא רוצים מישהו שלום. תראי, יש פה דייגת. יש פה מישהי שדייגת. תראי, זו בחורה. את רואה את האישה? היא דייגת. שאת רואה דייגות? כן. מה? הנה. כן, זה דבר נדיר, אבל יש. סתם, לא. לא כל אחד רוצה להיות דייג. לא כל אחד. לא. הנה, יש פה סלעים עם משהו. להיות מזגן? להיות מזגן? כל אחד רוצה להיות מזגן. להיות בלש. לא, זה לא המילים. כל אחד רוצה להיות זמר, להיות זמר, להיות זמר. לא, מנכ"ל אולי, לא מזגן. אני רואה סרגוס. וואו, איזה רעות. אוי אלוהים. להיות מזגן, להיות... אם לא מזגן אז מכונה, אם לא מכונה אז תנור, אם לא תנור אז מקרר. כל אחד רוצה להיות מליין, להיות מליין, להיות מזגן, להיות מזגן, להיות, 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 להיות. כל אחד רוצה להיות מנכ"ל, להיות מזכ"ל, להיות מנכ"ל. כל אחד רוצה להיות תראי, תראי, נטע, תראי איזה כיף שאין היום שמש. תראי. מה? מה? וואי, נטע, את מוקלטת, את יודעת. בסוף זה פדיחות לכל החיים. אישה יפה, אישה יפה, אישה יפה. לא יפה אז רק נטע, מה שעולה לרשת לא יורד. לא חכמה אז עשירה. תראי, תסתכלי. רואה שיש פה סלע? נטע, הם עומדים על הסלע, אנחנו לא ניתקע בו. אנחנו ניסע ליד הסלע. שימי לב, נטע, שהגלים נהיים גבוהים לקראת הסלע, את רואה? רואה שהם עולים, הסלע מקביע אותם. לא ליפול. לא ליפול. לא ליפול. פה יצאנו אגב, את רואה? מהכחול הזה, זה נטע, את רואה? מפה ירדנו, את רואה? רואה את המסלול ירידה? יודעת שפה ליד, אבא התחיל ללמוד לצלול? לדוג, סליחה. את לא מכירה את זה, אני מספר לך. את לא היית פה כשעשיתי את זה. הנה מערה. תראי, נטע מערה. מערת הנסתרים. מערת הנסתרים.
נו, אז נטע, איך את מסכמת את היום היפה הזה? ותכף חוזרים לחוף. יפה פה, אה? יפה פה ממש. הוא בורח לשם, אנחנו מפריעים לו. זאת יפו, איפה שחנינו שם. קנימה והלכנו עד לשם על הירוק. את זוכרת את הגבעה הירוקה של הדשא? שם עלינו. טעים שניידרס? פלט שניידרס לך בלב ים, אה? חיים יפים יש לך. תאמיני לי, חיים יפים יש לך. איך על הסאפ של אבא? מה את תותחית? איך על הסאפ של אבא? הסאפ של אבא בנט. ספטול. טוב, שנתחיל לחזור נטע ונסיים את היום? מה את אומרת? אז באיזה חוף אנחנו? את פה יודעת? סי פלאס. חוף הסי פלאס. יש פה גישה נורא נוחה לקייקים וסאפים. רפרדוד כזה. Nothing too fancy. נטע, מה הם החוקים בים? מה החוק הראשון של הים? בלי מה? בלי פאניקה, נכון. מה החוק השני של הים? כן, מתחילה טוב. הכל בים, מה? קשור, אוקיי, דליק? הכל בים קשור ודליק? לא. קשור נתיק. אפשר לנתק אותו. מקרה חירום אפשר לנתק. אנחנו חוזרים לחוף ומתקפלים לאוטו גלים. ים עדיין יפה מאוד. הנמכת את הרמה. הנמכת, לא הנחת. להנמיך. להקטין את גובה הגלים. אף אחד לא באמת שולט בים לכאן. כן? הנה אנחנו חוזרים לחוף. נהנית? אני מאוד נהניתי. היה נהדר היום. תמיד תורידי לאבא הגלים. כן?